ואנחנו מחפשים את בעל המקצוע שיצא צדיק. רגע! משפחה, עד כאן. חזרה לאינסטלטורים, אנחנו חייבים צדיק. תראה, מאתמול בצהריים, אם לא היה לי זרם בברד. נו. זהו? לא יכולה לבשל, לא יכולה לנקות, לא יכולה כלום. עכשיו מים פתוחים? מה זאת אומרת? המים פתוחים עכשיו? אין לי מושג. בכל הבית אין מים? כן, לאה, בכל הבית. כן, גם בשירותים. זה בינתיים הכל נכון ושאל גם נכון. והשלב הבא זה אוטוסטרדה לשיבר. פתר את הבעיה. זהו, בעצם הוא פתר בעיה. עכשיו, לא להתקרב אליו, לא להתקרב אליו. והנה הוא לבד עם מצפונו המקצועי. הבעיה נפתרה. האם יש לנו צדיק או קומבינטור? אני לא מוצא שום בעיה פה. הוא אמר את האמת, עכשיו בוא נראה מה הוא עושה. אל תקלקל עמוס בחייאת. סדרו לי את השיבר. בחוץ? בחוץ. ליד הסור. תשאלי אותו כמה זה עולה. כמה מגיע לך? עכשיו 100%. הללויה, יש לנו צדיק. עודף מ-200? עמוס! הלאה! מה שלומך? וואלה, מה זה מצלמה נסתרת? יש לנו הפתעה בשבילך. וואלה, זה הפדיחה שעשיתי. ידעתי שיש לי פה משהו מובטח, לא יודע. זה הנחה. בעילויים. לא יודע, אין לי מום כזה. אין פה נזילה, אין פה כלום. עמוס, אתה צדיק אמיתי. אני יכול לתת לך מדליה. כמה שנים אתה במקצוע, עמוס? הפסקתי ללמוד, להתאחד. הספיק לך. והלכתי לעבוד בענף הבניין באינסטלציה. תגיד, כמה ילדים יש לך? 4. מה אתה אומר, בני כמה, עמוס? יש לי קצינה בצבא, בת 20, בריאה. בת 17, בת 13 ובן 6 היום. מה אתה אומר? איזה מתנה הבאת לו ליום הולדת, עמוס? איזה מתנה. ותגיד, היית רוצה שהילד גם כן יהיה אינסטלטור? הלוואי, בעוד 20 שנה, אם הוא יהיה אינסטלטור זה יהיה יותר טוב מהאקדמאי, כולם יהיו אקדמאים, לא יהיה אינסטלטורים. מערכת התוכנית מעניקה לצדיק פרס, פרסום גדול יותר במדריך, וגם דפי זהב תבנה לצדיק אתר אינטרנט ותפרסם אותו במשך שנה שלמה באתר d.co.il. רוצה להצליח? דפי זהב.